לי זה מצב קשה. זה לא זה. מצבים קשים כמו זה. מה כל כך מעניין שאני משתתפת צעירה? כי כשתהיי גדולה תרצי לראות את זה. יאללה, תסובבי אותנו. אני עכשיו צריכה עזרה. וואי, אוי, אוי, אוי. או, יפה, יפה. כל הכבוד, כל הכבוד. לא כל הכבוד, אתה לא עוזר לי, די, אבא! אתה לא עוזר לי ואני לא רוצה... נפשית אני איתך, אורין. תחשבי שאני לא יכול לעזור. שאני בבעיה עכשיו, ואת צריכה להציל אותי. אנחנו באיזה מקום שאת צריכה להציל אותי. אז בואו נראה איך את מצילה אותי. זה ים השקט. כאן זה ים השקט. וואו, עקפנו את כולם. אבא תעזור לי, די! תחשבי שאני בבעיה. את מצילה אותי עכשיו. את בבעיה כי את צריכה להציל אותי. עכשיו אתה בגלל שאני צריכה עזרה. את צריכה להציל אותי. כן, זאתי בעיה. עכשיו אנחנו בנחל השקט, זה נכון? נכון. תדאג, זה מקסים את כולם. אבא, אני צריכה עזרה. אני פצוע. מה זה? מה? עצרנו. מה קרה? בגללך, אבא, לא! לא יכולה, די! בסדר. אז לעזור לך? כן. אז תבקשי יפה. אפשר בבקשה שתעזור לי? אין בעיה.